מה קורה זה שוב פעם, אני מיכל. אז היום אני הולכת ללמד את אמא שלי ריקודי טיק טוק. אמא, את באה? בואו נחכה עד שהיא תגיע, ייקח לה מלא זמן. כעבור 3,000 שנה. טוב, אמא שלי מגיעה ב3, 2, 1. את יודעת לרקוד ריקודי טיק טוק? לא, מה זה טיק טוק? טיק טוק, טיק. מה זה באמת שאלתי על זה? רגע, לא ראיתי איך אני נראית. איך אני? עוד לא הסתרתי. טוב, את יודעת לרקוד? אהה, רקדתי בלט. פליגה, פסה, וכולי וכולי. לא רקדתי כבר הרבה שנים, למדתי בכיתה א' עד ו'. כעבור שעתיים. ו... יפה, את סבבה. אני רוצה לראות אותך עושה את זה לבד. את זוכרת הכל? לא, לא אמרת לי. את צריכה לזכור את זה. בוא נראה אם את זוכרת. 3, 4, ו... לא, היא לא זוכרת. נה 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 טן טן. את כאילו שוברת לעצמך את הראש. טן טן. את תזיזי לי, אוקיי? ואז את עושה ששש. ראש תשבור, תשתיק. שברי, תשתיקי. בדיוק. וילונות, תתלי. אוקיי, זה לא חלק מהריקוד. ואז ההמשך זה... פלגדי טו מאץ', פלגדי טו מאץ'. אוקיי. אין מתפלל עם בקרות. לא, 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 לא. אחת, שתיים, הצידה, אחורה, ו... וופ! וופ! את צריכה לשחרר. אחת, שתיים, שלוש. לא, אמא, לא. אחת, שתיים. לא, חזי... שברת גב? לא, אמא, לא, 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 לא. אוקיי, אז ביי, יש לי מה לעשות. לא, נו, חכי. די. אחת, שתיים, שלוש. יופי, יופי. שתיים, שלוש. יופי! טוב, בסדר, הבנתי. טוב, זהו, אמא. את עושה ככה. וואו. לא ככה. ככה. ותראי לי את הידיים, תעשי ככה. תעשי ככה כזה. כאילו נתקע לך משהו. שיק, שיק, שיק. כן, הכל תפוס לי. די! ואז את עושה ככה. הופה, יאסו, קלוי! אקשן. אבל חמוד כזה. מעולה. ואז את עושה ככה. מתארסלת בארסל. מתארסלת בארסל, מעולה. אחרי את הכל בעל פה? לשבור את הראש, להשתיק אנשים. אחת, שתיים, שלוש, אחת, שתיים, שלוש. ווואה, ופאף, ופאף, פאף. נראה לי מוכנה לחלק של הצילומים. אוקיי. יפה! וואי, זה נראה מזעזע. הופה, אימא! תראו את השיער שלה! שלג וגם בזום בנו ואז יואו בדיוק נתקע לי היד בכיוון הלא נכון מעולה וואו טוב אז תעשי בעדינות תעשי יואו אנחנו עושים מחיית כף סבבה? אוקיי וואו אוקיי וואו אוקיי, אז את עושה נה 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 נה, כאילו יש לך בננה בדיוק, בננה, מה? כאילו אמא מאכילה את הבן שלה בפירות נה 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 או נה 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 או סבבה? בבא בבא אם הגעתם עד לפה, תגיבו אופרה, את רקדנית טיק טוק תיתנו לייק לסרטון על הריקודים שעשינו על המאמץ הגדול העילאי תראו איך לימדתי את מיכל לרקוד ותרשמו לערוץ ותפעילו את הפעמון, זה הכי חשוב לינד לונג, לינד לונג שלי את יכולה להיות רקדנית בתחרויות ריקוד ואת תפסידי. Really? Yes, hon.
John. Yes, girl. Mm-hmm. You know that girl. What happened to you? Oh, girl. You don't mess with me, little girl. Oh, no. Oh, period. גרל. זה מה שקורה למיכל אחרי שעות רבות של טיק טוק. הריקוד הבא. הבנת? אני עושה מה שאת עושה. טוב, את עושה אחת. ואז את כזה מחייכת ורוקדת. היי, תראו אותי איזה חמודה אני. תראו אותי, גם אותי איזה חמודה, גם אני. תעשי כאילו את מחזיקה פומלות. אחת, שתיים, הצידה. אוקיי. ואז לצד השני. פוף! כאילו את כזה מציצה למישהו דרך החלון. פוף! יאה! כבוי. יאהו! ואז את עושה אחת, שתיים. ואז את עושה תעני נענה. עכשיו תראי לי לבד. סוחטים. עכשיו אנחנו נצלם את זה. כל הטיק טוקים עולים בסוף לטיק טוק שלי. את הולכת להיות הטיק טוקרית הכי טובה ברקודים. יותר טובה מצ'רלי, יותר טובה מאדיסון, יותר טובה מהבני. בעולם אחר, לא בעולם שלנו. רוב שישבתי בארמון ושתיתי תה, לא התאמנתי. ואימא של אדיסון לא ישבה בארמון ושתתה תה. זה הריקוד הקשה מכולם. Have you and I wish I never did. I swear to God, you stupid beep. עושים לב. לב. אמן? ואז את עושה אין מצב, אחותי, אין. וואו, כאילו את כזה מחליקה את השיער שלך לאחור. מתפללת לשמיים. מתפללת לשמיים. תעשי ככה. כזה ככה. אגרופים כאלה. וואו. ואז וואו. אי. We'll drink a cup of tea later. Oh no, girl. I want a cup of tea, you little girl. I already told you, little girl. Would you like an apple pie? I want a beep pie. Oh no. Live a mean little glissa. יפה. עמד למעלה, עמד למעלה. עוטפים אחרי, עוטפים אחרי כבשים. Smacking yours. That's it. אז הרגנו זבוב! יפה, אימא טובה! רוצה עם עוד עוד ריקוד? של נועה קירל? מדברים! מדברים! פוף! אגרופים! פוף! פוף! פאף! רר! ואז תעשי עוד אחד? מטומטמת! מטומטמת! הליכה, כאילו את הולכת בחנות, בקניון. וואו, היי, מה קורה? תנפנפי אותו, תגמור את העניין. כמו לייבש חסה. אוקיי. ואז את עושה 1, 2, 3. 1, 2. אוקיי. סיימת את השיעורי הבית שלך! מעכשיו, שמך בישראל זה אופרה דה דנסר. וואי, רק שלא יהפכו אותי לכוכבת טיק טוקים. אומייגאד, אם את הולכת להיות סלב, כולם הולכים לזהות אותך ברחוב. לא, אין לי זמן לזה. יצלמו אותך פפראצי, תלכי ברחוב, אנשים יתנפלו עליי. לא הולכת ברחוב. יבקשו חתימות, יבקשו תמונה. כבר התרגלתי, אני כבר עושה את התנועות של הטיק טוק. אז עכשיו בוא נעשה הדמיה, כאילו את כוכבת טיק טוק ואני צופה שלך. אוקיי. אומייגאד, את אופרה מהטיק טוק! לא, אני דומה לה. אז לא אכפת לי. אוקיי, ביי. טוב חברים, מקוות שנהנתם מהסרטון הנהדר הזה. תמשיכו ותרקדו כל הזמן, תתרגלו, קחו את אימא סבתא. ושיהיה לכם יום נפלא! שיהיה לכם יום נפלא! להתראות! ביי!
טוב חברים, אז נגמר הסרטון, אבל יש לי עוד סרטון בשבילכם. יובל חופש צילמה עם אבא שלה את אותו סרטון, אז אני אשים לכם קישור בתיבת מידע למטה, לכו לראות את הסרטון שלה, וכן, עכשיו זהו באמת, ביי, להתראות.